כותב בספר גדולת מרדכי של רבי מרדכי מצ'רנוביל, עיקר התיקון ביום שבת קודש בפרט לתיקון הברית. מי שקורא תהילים בשבת זה התיקון לתיקון הברית. אדם שקורא תהילים בשבת, כותב בספר חנן אלוהים של רבי חיים אבו עלפיה, זה היה ממייסדי טבריה, מרבני טבריה, אדם שקורא תהילים בשבת מובטח לו שהוא בן עולם הבא ומקרב גאולת ישראל. אדם שקורא תהילים בשבת, כפי שאמרנו בשם הרב מצ'רנוביל, זה תיקון הברית הגדול, זה קבלה מבעל מאור עיניים, מפי אליהו הנביא זכור לטוב, שתיקון על פגם הברית זה תהילים בשבת, ובפרט אם זה לפני תפילת שחרית. אם כן, אדם שאומר תהילים ביום שבת זה תיקון הברית, זה דבר הכי גבוה בעולם העליון, בפרט אם אפשר אחרי חצות לילה בליל שבת קודש, שערי גן עדן פתוחים לאדם הזה. כשאדם אומר תהילים הוא מתחזק באמונה, הוא מתחזק בביטחון, והוא זוכה גם ליראת שמיים. הוא שובר את כל הגבורות, את כל הדינים, ממתיק את כולם, דוחה כל מיני פורענויות וכמה פגעים מעליו, מעל ביתו, מעל בני משפחתו ומעל כל בני דורו. מגלגל שפע וברכות והצלחות לעולם, מגן על כולם בעולם הזה ובעולם הבא, ומקרב את הגאולה. מסוגל לפרנסה ולגשם, סגולה שלא תפיל אישה פרי בטנה, וסגולה לזרע של קיימה שתתעבר אישה, זה להיות רגילים בספר תהילים. כל הישועות נמצאים בתוך ספר תהילים. אדם שזוכה לומר תהילים בקביעות, כשהוא נפטר מהעולם, דוד המלך יוצא לקראתו לקבל את פניו. רבנו מקוצק, רבי מנחם מנדל מקוצק, אמר, אם דוד המלך עליו השלום היה מייסד את ספר תהילים, אותו ספר, אבל בצורה אחרת של מזמורים, היה אדם הקורא בו יכול להחיות מתים. אלא דוד סידר את הספר קצת בצורה אחרת, כי לא ניתן רשות להחיות כל אדם מתים. אבל תדע שיש בו כוח גדול, והראיה שהיום אתה לא מחיה מתים, אבל אתה מרפא חולים על ידי ספר תהילים. ממשיך וכותב בעל הפה ליועץ, יש קבלה מאנשי שם הקדושים, שכל אדם, אם יש לו איזה דוחק שעה, או צער, או שהוא הולך בדרך, או עובר בים, או בנהרות, יקרא תהילים בכל יום בלי הפסק, בכוונה והכנעה, ויראה נפלאות, וזה בדוק ומנוסה. כותב רבי נחמן מברסלב, אתה יודע מה עושה תהילים לבן אדם שרוצה לחזור בתשובה? או אפילו אחד שלא רוצה לחזור בתשובה? מי שרוצה לזכות לתשובה יהיה רגיל באמירת תהילים, כי האמירה התהילים מסוגל לתשובה, ועל ידי אמירת תהילים אפילו מי שאין לו שום התעוררות לחזור בתשובה, הוא יתעורר לחזור בתשובה. ובפרט למה מועיל התהילים? מסוגל לתיקון פגם הברית, והסימן כל הנשמה תהלל גימטריה ברית קודש. בפרט בעל תשובה שפגם בברית וצריך להינצל מהמקטרגים, ועצם הקריאה של התהילים היא בעצמה תיקון לעוונות ותיקון לפגם הברית. וכך כותב רבנו הנודע ביהודה, רבי יהודה סגל מפראג, כשסידר תשובה לבעל תשובה שבא לפניו בענייני נשים, אמר לו, תהיה רגיל להידבק בכל יום בשירים ותשבחות של דוד המלך. חוץ מהלימוד תורה שיש לך, כי בלי תורה אי אפשר להתקיים, אבל תמצא פינה בכל יום לספר תהילים. בספר איש פאש מוסיף, קבלה בידינו, שעל ידי אמירת כל התהילים אפשר להכניע לבטל את כל הקליפות, אבל זה בתנאי אחד, כשהאדם אומר אותו מרישא לספא בלי הפסק, אפילו לא יהי רצון באמצע. מי אשרי האיש ועד כל הנשמה תהלליה, אתה לא מדבר שום דבר בטל ושום עניין אחר. לא כוס מים ולא שהכל ולא כלום. אתה מתיישב לומר את כל הספר מתחילתו לסופו, זה מבטל את הדינים. זו דרגה שנייה. יש דרגה שלישית, והיא אדם שזוכה לומר פעמיים את ספר תהילים. אם זה ברציפות או לא ברציפות. אם זה ברציפות יחד, ואם זה לא ברציפות, לדוגמה, שכל יום מימות השבוע או ימות החודש הוא קורא תהילים של יום ראשון, יום שני, יום שלישי, יום רביעי, פעם בשבוע הוא גומר את כל הספר, ובשבת הוא קורא שוב את כל ספר תהילים. עכשיו יש לו בידיים כמה פעמיים ספר תהילים, גימטריה כפר,
כפר כף 20, פה 80, רש 200, 300. זה כפר, זה יוצא פעמיים 150 פרקים הרש בספר תהילים, זה זוכה לכפרה גדולה. ויש דרגה מעל כולם, ואשרי האדם שיזכה לעמוד בה. קבלה מפי רבי אלימלך מליזנסק, זכר צדיק, קדש לברכה. כל אדם אומר שלוש פעמים כל ספר תהילים ביום אחד. חשוב כתענית משבת לשבת. וכך אמר הרב מרימנוב, משמו, אדם שאומר שלושה פעמים ספר תהילים ביום אחד, חשוב כמו חרב וחנית כנגד היצר הרע. כך מובא בספר רחמי האב, אין מעלה גדולה מזו. מי שלא יכול להתענות על כפרת עוונות, היה צריך לצום על העוונות שלנו, אבל מי שלא יכול להתענות, כותב בספר רפאל המלאך, יאמר שלושה פעמים כל ספר תהילים בלי הפסקה. זה יעלה לו כתענית משבת לשבת, זה יעלה לו ככפרת עוונות, זו סגולה גדולה, אבל בתנאי אחד, בין אם אתה קורא כל הספר בבת אחת, בין אם שני ספרים, בין שלושה ספרים, מה שתחליט, בלי הפסק דיבור בינתיים, שום דיבור, שום שתייה, לא שהכל באמצע, לא זה כלום. מההתחלה ועד הסוף אתה קורא את ספר תהילים בלי הפסקה. הורינו לדעת, כל אדם לפי דרגתו, יש שלוש, יש שניים, יש כל הספר, ויש אדם תהילים יומי, אז הוא גומר פעם בשבוע, ויש תהילים חודשי, אז הוא גומר פעם בחודש. כל אדם לפי עניינו צריך לקרוא את התהילים. סגולה לאדם שבאים עליו מחשבות רעות, מה יעשה? יעביר את היד ימין שלו על המצח שלוש פעמים, וכל פעם שהוא מעביר את היד ימין על המצח, יאמר את הפסוק. לב טהור ברא לי אלוהים ורוח נכון חדש בקרבי. לב טהור ברא לי אלוהים ורוח נכון חדש בקרבי. לב טהור ברא לי אלוהים ורוח נכון חדש בקרבי. שלושה פעמים תבטל מחשבות רעות. כולנו יודעים, התיקון הכי גדול להינצל מפגם הברית זה נישואין. כשאדם מתחתן בעזר השם יתברך, ואצל כל, בקרוב, אצל כל הבחורים, ואצל כל הרווקים, שתזכו להקים בתים נאמנים בישראל, אם לא זכותכם האמיתיות, בקרוב מאוד מאוד. זה התיקון מספר אחד לפגם הברית. קודם כל תעצור את הטירוף הזה, את האירועים, תעצור את זה, קודם כל תתחתן. גם סגולה לזה יש בספר תהילים. הרי כתב בספר סגולות ישראל, מי שרוצה שתזדמן לו קלה הגונה בת זוגתו, יהיה רגיל לומר בכל פעם, בסוף תפילת העמידה, שיר למעלות, אשא עיניי אל הערים. בכוונה. כל פעם שאתה מגיע לשם, יהיו לרצון עם רפי, תגיד אחר כך, שיר למעלות, אשא עיניי אל הערים, ואז רשום בסידור, מכיוון שלקחו את זה מאיפה שאני אומר. לא מביאים את התוצרת לים, מתנובה אלה, מתנובה לים, מאיפה מביאים? מה שכתבו הסידורים, הכל מתוך המקורות הקדושים שאנוכי מזכיר בעזר השם יתברך כרגע. אם כן, זה מה שציינו בסידורים. אם כן, שיר למעלות, אשא עיניי אל הערים, הוא סגולה, זה פרק מתהילים, סגולה למצוא את הבת זוג. על דבר אחד צריך להיזהר. וזו הזהרה גדולה, לקרוא ספר תהילים מילה במילה. לא בעוולה, לא לדלג אותיות, לא לחתוך ולא לרוץ. במתינות ולא בחסרות. דבר נוסף, כאשר אדם קורא תהילים, לא מפסיק לדבר דברים בתלים אחרים. זאת אומרת, אדם קורא תהילים ופתאום מדבר עם ההוא, אחר כך מדבר עם זה, אחר כך מדבר עם זה. לא ככה זה עובד. ספר תהילים קוראים ברציפות. תהילים קוראים הכי טוב, כמו שלמדנו כאן בתחילה, שדוד המלך היה עושה בעמידה. מי שיכול לקרוא תהילים בעמידה זה כמו דוד המלך. אין למעלה ממנו. אבל אם אין אפשרות, מותר. וגם מצווה, בישיבה, וגם אם זה אין אפשרות, אפילו בשכיבה. אבל בשכיבה על הצד, שכב על הצד ויקרא, אבל הטוב ביותר זה כאשר זה בעמידה. לפחות כל אדם ואדם מאיתנו יקבל על עצמו 10 פרקים ביום. מינימום 10 פרקים ביום. קח לך ספר תהילים, תקנה לך ספר תהילים, 5 שקל כמה עולה, ומי שאין אני אתן לו גם מתנה, מוכן לתת לו. קח ספר תהילים, תשים סימניה, תתחיל לקרוא כל יום, היום מפרק א' עד פרק י', אחר כך תבקש את הבקשות שלך, מה שאתה רוצה, שים סימניה. מחר תמשיך מיוד א' עד ח', שים סימניה. אתה יכול יותר, תוסיף יותר, אבל מינימום 10 פרקים בכל יום. מינימום 10 פרקים בכל יום. ואם היה
איזה יום שיהיה לך אונס או לא יכלת והיה לך קשה יום, איזה סיבה שהיא, תשלים למחורת את התהילים, תשלים למחורת, באופן שלא יעבור על אף אדם מאיתנו יום בלי הספר הקדוש והמרומם הזה, ספר התהילים. יהי רצון שנזכה בעזר השם יתברך לביאת משיח בן דוד בקרוב וברחמים, וזכות לימוד התורה שתדעו לכם, אני שילמתי תג מחיר יקר מאוד עבור השיעור הזה שאני מוסר לפניכם. היצר הרע והשטן ישב על האורך והרוחב עליי שהשיעור הזה לא יצא לאור. אין פיננסית, אין גופנית, אין ממונית, אין נפשית ואין מכל מיני בחינות. לא היה שיעור מיום שמסרתי עד השיעור הזה ששילמתי עליו כמו ששילמתי על השיעור הזה. יהי רצון שיהיו הדברים שלנו לרצון לפני אדון כל, ונשיג את פעולנו, יזדקו הרבים בכל מקום שהם, בזכות זה נזכה לביאת משיח צדקנו בקרוב ברחמים, אמן, כן, יהי רצון.